אמא! מה? מוכנה לראות את הטרנד הבא? הגיעו אליי בובות קימון שניתן להשיג רק בקרבית, בחנויות ובאתר. טוב, בואו נאמר מה יצא לי בדמות הראשונה. טוב, אני ממש רוצה אותה. או אותה. או בעצם אותה. טוב, מה שיצא יצא. טוב, יש פה קלף, אני לא אסתכל עליו כדי שיהיה לי את האפקט הפתעה. הגיע איתו בגדים ואני עכשיו הולכת להלביש אותו ורגע, קלף. הלבשתי אותו וככה הוא נראה, עכשיו אנחנו נפתח מהר את השני. האמת היא שלא יודעת מה אני רוצה, כולם פה יפים. בואו נפתח. הוא גדול יותר, בואו נגיד את זה. הוא מהמם. וואו! די, תראו! זה ממש חמוד. תראו איזה מהממים הם. תגיבו לי מה אהבתם יותר, וניתן להשיג את זה רק בקרבית. ותראו איזה מושלם זה על התיק, וזה הלוק הסופי.